תגיד, אתה לא סולן של אטלנטיק? אטלנטיקה. כן, בוזי. מרמור כהן צחי, נעים מאוד. נעים מאוד. הייתי בהופעה שלכם, מאוד אהבתי. תודה רבה. אתה קולט האמריקאי מאחוריי? אתה מזהה מי הוא? מסתכל טוב. אתה לא מזהה? לא. ג'רמי ספנסר, הגיטריסט הראשון של פליטווד מק, אתה יודע. לא. ניגן עם פיטר גרין. מה אתה אומר? מה אתה עושה איתו פה? מכיר לו את הארץ, הוא יהודי. מה אתה עושה פה? אני סתם, עבודות שירות. עבודות שירות על מה? סתם, אני בלהקה שלי עשינו בלגן באיזה הופעה. רוק אנד רול, אתה יודע. רוק אנד רול. כן. ראיתי שאתם מופיעים עוד מעט. לא, איפה? פרקנו, אנחנו כבר לא יחד. רציני? כן. ראיתי פלייר שלכם. איפה ראית? על איזה עמוד בעיר. בטח פלייר ישן. יכול להיות. לא, אין מצב, איפה? לא? מה פי? זהי, let's go. ג'רבי, I'm coming. Yes. להתראות, שיהיה בהצלחה. תודה.